שבת נקרא אחת הפרשיות המרתקות ביותר בתורה, הפרשה של הפגישה של יוסף עם האחים. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. פגישה מרגשת מאוד, אחרי 22 שנה, פגישה שבעצם האחים רואים לנגד עיניהם, שהפתרון שהם פתרו ליוסף את החלום מתגשם. מה אמרו לו? המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. הנה, הוא עומד מולם, הוא המלך של מצרים. אני יוסף אחיכם, אשר מחרתם אותי מצרימה. מההלם לא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. אבל לפני שהתוודע יוסף לאחים, ניגש אליו יהודה למלחמה. ויגש אליו יהודה, אומרים המפרשים, הגשה למה? הגשה למלחמה. כי חמוך כפרעו, אם תקניתני, אני הורג מכה אחת אותך ואת פרעו ביחד. קלו כל הקיצים. העלילו עלינו עלילות, אמרו עלינו מרגלים, לכו, תבואו, אביכם הזקן. קלו כל הקיצים, כי חמוך כפרעו. ואומר המדרש, ויגש אליו הגשה למלחמה. יהודה ידוע שהיו לו שתי שערות בבית החזה. כשהיה כועס, היו השערות מזדקרים ועומדים. וקראו לו את חמישה המלבושים שהיו לו. להיכנס לארמון של המלך, ודאי יש גלאי מתכות, לא? אי אפשר להיכנס עם אקדח, אי אפשר להיכנס עם סכין. ויגש אליו יהודה, עם שני החרבות האלה, הגשה למלחמה. התקרב אליו. תדע לך, או שאתה מביא לי פה את בנימין, או שמה? או שאני עכשיו נלחם בך ישם. לא דיבר איתו מרחוק. ויגש אליו. למה ויגש? בגלל שני החרבות האלה שהיו לו פה. אבל באמת צריך להבין. וכי יהודה כפוי טובה, למה אתה ניגש אליו למלחמה? הרי ראינו, אחרי שמנשה רודף אחרי האחים הקדושים, מה הוא אומר להם? איך יכול להיות שגנבתם את הגביע, ואיזה גביע זה? זה לא גביע רגיל. אשר ינחש בו איש אשר כמוני, כן? שמנחש בו יוסף הצדיק. מה אומרים לו? אתה חושב אנחנו צריכים את הגביע שלך? כסף שהיה במתחותינו, מה עשינו? השיבונו אליך. אז מה, בשביל גביע אנחנו נתלכלך? לא צריך. אתה יודע מה, אם כל כך אתה חושב שאנחנו גנבנו או מישהו מאיתנו גנב, בוא נעשה הסכם. מה הסכם? מי שגנב את מי שימצא בידו הגביע מעבדיך ומת, ואנחנו מוכנים להיות לך לעבדים. טוב, מה אומר להם מנשה? חס ושלום, לא ככה. אני מסכים שמי שמצא את הגביע, מי שנמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם מה? אתם לא רוצה, אתם תהיו נקיים. אמרו לו, בסדר, גם ככה טוב. התחיל לחפש, בגדול החלך כתוב, ובקטון קילה, וימצא הגביע איפה? באמתחת בנימין. מיד ראו שהוא צדק, באמת בנימין לקח את הגביע. באו לפני יוסף הצדיק, מה אומר לו יהודה? מה נאמר לאדוני? מה נדבר ומה נצטדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך. אנחנו מוכנים להיות לך לעבדים, אין לנו מה להגיד, אנחנו מתביישים. מה אומר להם יוסף באבירות? חס ושלום. ויאמר, חלילה לי מעשות זאת. האיש אשר נמצא הגביע בידו, מה? הוא יהיה לי עבד. ואתם עלו לשלום אל אביכם. יוסף הצדיק בא לקראתם. במקום זה שצריך להיות לו גזר דין מוות, הוא ממתיק לו את הגלולה למה? הוא ממתיק לו את זה לעבד. והאחים הקדושים, במקום להיות עבדים, מה אומר להם יוסף הצדיק? לכו לשלום אל אביכם. מה צריכים לעשות? במקום להיות עבד בבית של המלך, לקחת את כל האחים ולשי יוסף הצדיק התחרט עוד הפעם, לא? מיד אחרי זה. כי חמוך כפרעו, אני עם שני החרבות שיש לי פה, אני עכשיו יבוא, יכול לדקור אותך, יכול להרוג אותך. אם תקניתני, אומר רשי, אהרוג אותך ואת פרעו מכה אחת. על מה ויגש אליו יהודה? הרי סך הכל, מה שהיה, יוסף הצדיק בא לקראתם. במקום גזר דין מוות, נתן לו עבדות. במקום השבטים הקדושים שיהיו עבדים, פתר אותם לחיים טובים ולשלום. אז למה ויגש אליו יהודה הגשה למלחמה? אומרים המפרשים, ידוע, אין איסורים ללא חטא ואין מיטה ללא עוון. אין דבר כזה שאדם שיש לו איסורים, זה סתם בא לו איסורים. אין איסורים ללא חטא. האיסורים באים לאדם, למה? בגלל החטאים שיש לו. ואין מיטה ללא עוון. באו השבטים הקדושים ורואים שנמצא הגביע באמתחת בנימין, כולם עכשיו צריכים להיות לעבדים,
בא יהודה, אומר לי יוסף הצדיק, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך. איזה עוון? זה שמכרנו את יוסף לעבד. עכשיו הקדוש ברוך הוא הפך עלינו את הגלגל. אנחנו מכרנו את יוסף לעבד, עכשיו מי נהיים עבדים? אנחנו כולנו נהיים עבדים. מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. כל זה כפרה על מה? כפרה על מכירת יוסף. אם זה כפרה על מכירת יוסף, אנחנו מוכנים, למה? מידה כנגד מידה, לא בטלה. פתאום מסתכלים השבטים הקדושים, ומסתכל יהודה בעיקר, מה הוא רואה? שאת כל השבטים שהשתתפו במכירה, מה עושה להם יוסף? משחרר אותם. את מי הוא לוקח לעבד? בנימין שלא היה במכירה. אז אם ככה, זה לא קשור למכירה בכלל. אם זה היה קשור למכירה, היינו מצדיקים עלינו את הדין, מוכנים לקבל עלינו את הדין. אבל אם את כל השבטים שהיו במכירה, הוא שולח אותם לחופשי, ודווקא את בנימין שלא היה במכירה, אותו הוא לוקח. סימן שזה לא קשור למכירה. קלו כל הקיצים, כי חמוך כפרעו, אם תקניתני, הארוג אותך ואת פרעו מכה אחת. כי עבדך הרב את הנער מאם אבי למור, אני לקחתי עליו ערבות, ואם לא אבי אותי ולך וחטאתי לאבי כל הימים, תן לי את הילד. אם אתה לא נותן לי את הילד, אני הופך פה עכשיו את כל מצרים. נשים לב, מה אומר יהודה לפרעו? אדוני שאל את עבדיו, היש לכם אב או אח? הוא שאל את יוסף, היש לכם אב או אח? ונאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן וילד זיכונים קטן. אני שואל אתכם, מי שמסתכל בכל פרשת מקץ, כן? הוא לא רואה שיש שאלה כזו שיוסף שואל אותם, יש לכם אב, יש לכם אח? הם מספרים לו מעצמו, נכון? אז מה זה אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אב או אח? הוא לא שאל אותם, הם סיפרו לו מעצמו. מה אומר לו יהודה, אדוני שאל את עבדיו? פרשים אומרים, אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אב או אח? זה בלשון שאלה. בא יהודה לענות ליוסף על האשמה שהוא האשים אותם, מרגלים אתם. הרי יוסף הצדיק כל הדרך מה אומר לאחים הקדושים? מרגלים אתם, מרגלים אתם, מרגלים אתם. בא יהודה ועונה עכשיו ליוסף הצדיק, מה הוא אומר לו? אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אב או אח? בלשון שאלה? או שאנחנו סיפרנו מעצמנו? אנחנו סיפרנו מאבא שלנו, מאח שלנו. למה אנחנו בעצמנו סיפרנו? אם באמת היינו מרגלים, כל מרגל יש לו שם של כיסוי, לא? יש לו שם שהוא לא השם שלו. פתאום נהיה לו זקן גם כן, לא? פתאום נהיה לו משקפיים. פתאום אתה רואה שהוא משתנה, לא? המרגל לא מגלה לך מי אבא שלו, מי האחים שלו, מי דודים שלו, הוא לא מגלה. אתה טוען שאנחנו מרגלים. אומר לו יהודה, אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אב או אח? או אנחנו אמרנו מעצמנו? אנחנו אמרנו מעצמנו, אם אנחנו אמרנו מעצמנו, סימן שמה? סימן שאנחנו לא מרגלים. למה? הדרך של המרגל לא לגלות מי אבא שלו ומי האחים שלו. הרי תראו, יוסף הצדיק חשד את האחים הקדושים, העליל יותר נכון על האחים הקדושים, מה אמר להם? מרגלים אתם לראות ערוות הארץ באתם. למה אמר להם דווקא מרגלים אתם? למה לא מצא להם איזה תואר אחר? מה העניין דווקא במרגלים? אז רשי כבר כותב, למה אמר להם מרגלים אתם? כי הוא ידע שיש שבר, אין אוכל, והוא ידע שהאחים יבואו לקחת אוכל ממצרים. איך הוא יגלה מי האחים? אז ידוע, בכל השערים שהיו במצרים, מה עשה? העמיד שומרים. כל אחד אמר לו, תכתוב את השם שלו ואת השם של אבא שלו. בלילה מה תעשה? תביאו לי את השמות ואני אבדוק. טוב, חפש, מחפש. יום אחד מביאים לו את הרשימות, הוא רואה, ראובן בן יעקב בשער אחד, שמעון בן יעקב בשער שני, לוי בן יעקב בשער שלישי. ישר, הנה, שמח שהאחים שלו הגיעו. מה אומר להם יוסף הצדיק? מרגלים אתם. למה מרגלים אתם? אם אתם משפחה אחת, למה נכנסתם כולכם בעשרה שערים? איך הייתם צריכים להיכנס? כולכם הייתם צריכים להיכנס בשער אחד. מה יגידו לו? בני איש אחד אנחנו, זה בעצם מה שהם עונים לו. מה זה בני איש אחד אנחנו? אבא שלנו יעקב אמר לא להיכנס כולם בשער אחד. למה? מי היו השבטים הקדושים? כולם אנשים יפי תואר, גבוהים, שלא יהיה להם עינה בישה. אבא שלנו ציווה אותנו לא להיכנס בשער אחד, שלא יהיה עין הרע. הוא לא מבין בעין הרע, הוא גוי. הם לא יודעים שזה יוסף הצדיק. הם חושבים שזה גוי. הוא מבין מה זה עין הרע, גוי מבין מה זה עינה בישה, לא מבין מה זה עינה בישה. מאיפה הוא מבין דברים כאלה? לכן אמר להם יוסף, מרגלים אתם, למה הם נכנסו בעשרה שער? זה הפשט הידוע. אבל
יש אומרים, למה אמר להם יוסף הצדיק מרגלים אתם? מרגלים זה ראשי תיבות. התכוון יוסף לרמוז להם על המכירה שמכרו אותו. מרגלים ראשי תיבות, מזרע רחל גנבתם. לישמעאלים יוסף מכרתם. כל הזמן יוסף אומר להם, מרגלים אתם, אתם מכרתם אותי לעבד. הם מה אומרים לו? לא היו עבדיך מרגלים. מה פתאום? אנחנו לא מרגלים. אבל אתם כן מרגלים. אנחנו לא מרגלים. תמיד אמר להם יוסף מרגלים, התכוון לרמוז להם למה? התכוון לרמוז להם על המחיה. פירוש שלישי, שאומר החתם סופר, ופירוש נפלא מאוד. למה אמר להם יוסף הצדיק מרגלים אתם? כי הוא באמת רצה להתוודות אליהם, רצה להתוודע אליהם. רק הוא לא רצה עכשיו להתוודע אליהם. מתי הוא רצה שהוא יתוודע אליהם? יותר מאוחר. יוסף הצדיק פחד. מה הוא פחד? אם עכשיו אני לא אגיד להם שהם מרגלים, תראו, כל מלך, יש חצי עם אוהבים אותו, חצי עם לא אוהבים אותו, נכון? אין מלך שכולם אוהבים אותו. חלק בעדו, חלק נגדו. תיקחו דיין, כולם אוהבים את הדיינים, מי שיצא זכאי בדין, מה? איך איזה דיין גאון זה, זה באמת יודע לתפוס את הרמאים. אם הוא יצא חייב, מה? לא יודע מי נתן לו תעודה בכלל, לא? הוא העתיק במבחנים, ישר מתחיל להכפיש אותו. ואם פעם אחד הוא יצא זכאי ופעם אחד חייב, אז בפעם הזאת שהוא יצא זכאי, שמע, דיין הזה גאון עצום. בפעם השנייה שהוא יצא חייב, אומרת, שמע, הוא לא שם לב, הוא היה עייף כנראה, הוא לא ידע את החומר טוב. ככה זה, בפועל. אין אחד שכולם סביבו. מלך, חצי עם אוהבים אותו, חצי עם לא אוהבים אותו. אם היו יוצאים השבטים הקדושים מהארמון של יוסף, היו שואלים, רגע, מה הוא רוצה המלך מאיתנו? כולם באו פה לשבור אוכל, מה הוא רוצה דווקא מאיתנו? למה הוא נתפל אלינו? תארו לכם, אם הם היו פוגשים איזה אדם שלא כל כך מסמפת את המלך, מה היה אומר? לא יודע מאיפה הביאו את המלך הזה בכלל. המלך הזה בכלל היה בבור, שמו אותו פה לפתור חלומות, פתאום הוא נהיה איזה מלך, לא יודע מה הוא רוצה. בכלל, המלך הזה, אתם יודעים, אומרים שהאחים שלו מכרו אותו ב-20 כסף. לא יודע, פתאום הוא נהיה פה מלך עלינו. הוא נטע זר פה. רגע, האחים שלו מכרו אותו ב-20 כסף, מי זה האחים שלו? אנחנו. בא יוסף הצדיק ומה אמר להם? מרגלים אתם. ברגע שהוא אמר להם מרגלים, הם לא יכולים לברר מי זה המלך. למה? כי ברגע שהם מבררים מי זה המלך, מה אומרים להם? למה אתם מבררים? סימן שמה? סימן שאתם מרגלים. לכן אמר להם יוסף הצדיק, מרגלים אתם ככה, סתם להם את הפה. לא יכולים לשאול עליו, לא יכולים שום דבר. ולכן אומר החתם סופר, יוסף הצדיק עשה את זה בכוונה תחילה. למה? רצה שהאחים יקבלו את העונש בעולם הזה. מידה כנגד מידה, איך כתוב? לא בטלה. הם חשדו אותו למרגל, לכן יוסף אמר להם, מרגלים אתם. איפה הם חשדו אותו למרגל? הרי האחים הקדושים אמרו ליעקב אבינו שהם הולכים לראות את הצון איפה? בשכם. בפועל איפה הם הלכו? לדותיינה. יוסף הצדיק הגיע לשכם, רואה האחים לא נמצאים, בא לחזור לבית. מי פוגש אותו בדרך? והימצאה הוא איש. למור מה תבקש? פוגש אותו המלאך גבריאל. אומר לו, את אחי אנוכי מבקש. את אחיך, שמעתי אותם אומרים, נסעה דותיינה, הם הלכו לדותיינה. יוסף בתמימותו, הולך לדותיינה. אחים הקדושים אומרים, רגע, אנחנו אמרנו לאבא שאנחנו בשכם. איך הוא מוצא אותנו פתאום בדותיינה? כל כך רוצה לרגל אחרינו, כל כך רוצה לבלוש אחרינו, רוצה להוציא דיבתנו רעה אצל האבא, יאללה, בוא נמכור אותו למלך, בוא נמכור אותו לעבד. אומר יוסף הצדיק, אתם חשדתם אותי למה למרגלים, לכן אני רוצה לתקן את החטא שלכם בעולם הזה, כדי שלא תקבלו עונש בעולם הבא. אומר להם יוסף הצדיק, מרגלים אתם, במידה שאדם מודד מה? בא מודדים לו בדיוק. ולכן מסיים החתם סופר, יהודה לא אמר מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק, עד מתי? עד שאמרו להם, בואו תהיו עבדים בבית של המלך. למה? כי ברגע שלקחו אותם להיות עבדים, שהם רצו, הסכימו להיות עבדים, אז הם הבינו בעצם שבא לכפר על מה? על החטא של מכירת יוסף. רק אז אומר יהודה, ולא במשך ה-22 שנה שהם נפרדו מיוסף, רק אז הננו לך לעבדים, אנחנו באים לכפר על החטא של מכירת יוסף. לכן יהודה בא ואומר ליוסף, אתה טוען שאנחנו מרגלים? ראית פעם מרגל שאומר מי זה אבא שלו, מי זה אח שלו? אף אחד לא אומר דבר כזה. סימן שמה? סימן שאנחנו לא מרגלים. תן לנו את הילד. אבל אני שואל אתכם, אתם יכולים לקרוא את הפסוק בלשון שאלה? אדוני שאל את עבדה ויש לכם אבואה? למה בלשון שאלה? אתה לא קורא פסוקים בלשון שאלה, זה כתוב, איפה שיש לשון שאלה, אז אתה קורא בלשון שאלה, אבל פה זה לא בלשון שאלה. משמע, אדוני שאל את עבדיו, ויש לכם אבואך,
בניחותא, נכון? ככה גם משמע מההמשך, ואני אומר אל אדוני, יש לנו אב זקן וכו'. אז מה זה אדוני שאל את עבדיו? או, שמה ועתה יש טעם מיוחד, אז אתה שואל, מתפלא, ועתה, פה אין לך כלום. אדוני שאל את עבדיו, אתה יכול לקרוא את זה גם בניחותא. אמרנו לבד, מי זה אבא שלנו? אז זה פירוש ראשון, סימן שאנחנו לא מרגלים, אמרנו לבד, ולא שאלת. אבל פירוש שני, אדוני שאל את עבדיו, יש לכם מבואך, אתה שאלת אותנו, מה התכוון יהודה להגיד לו? אתה טוען שבנימין גנב גביע, נכון? ושימו לב, אדם גנב, לפי התורה כמה צריך לשלם? פי שתיים. אז כך, פי שתיים, כמה עולה גביע? לך לצורפים, כמה עולה שם גביע? 1,000 שקל, 2,000, כך 4,000. יוסף אמר להם, זה לא סתם גביע. איזה גביע זה? אשר ינחש בו איש אשר כמוני. מה הכוונה? זה גביע פלא, לא? זה לא גביע סתם, זה גביע מיוחד. גביע מיוחד כזה אין לו שיעור, אתה לא יכול למוד אותו, עולה 2,000, עולה 5,000, זה גביע מיוחד, כל עון של בעולם זה לא מספיק. אתם גנבתם גביע מיוחד אשר ינחש בו איש אשר כמוני. אז תראו, אומר לו יהודה, אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אב או אח? בשביל מה אתה שואל אותנו, יש לכם אבא, יש לכם אח? אם הגביע הזה יודע לגלות לך עתידות, את מי היית שואל את כל השאלות האלה? את הגביע. סימן שכל הסיפור של הגביע מהו? אור ופרח, הכל שטויות והבלים. אתה לוקח את הגביע, איך קוראים לו? זה גדול, זה האח השני, זה השלישי, ואתה בא, מגלה עתידות אשר ינחש בו איש אשר כמוני. שאל את הגביע, מי זה אבא שלנו? מי זה אח שלנו? איפה הילד הזיכונים? סימן שכל הגביע זה שטויות והבלים. לכן, תן את הנער, כי עבדך הרב את הנער מאם אבי למור. מוסיף המדרש, שלח יוסף הצדיק את נפתלי. אמר לו, לך תבדוק את השווקים שיש במצרים. כן? יהודה שלח את נפתלי. לך תבדוק את השווקים שיש במצרים. הלך בדק, אומר לו, יש 9 שווקים. אומר לו, אני מחלק עכשיו את כל האחים. כל אחד משמיד עכשיו שוק אחד, אני מחריב את כל מצרים. וצעק צעקה גדולה ומרה. ונפל פרעו מכיסאו. מי שרואה במדרשים, עריכות גדולה על הדברים. אומר יוסף הצדיק, אם אני לא עוצר את זה עכשיו, יחריבו את כל מצרים. מיד מה כותבת התורה? ולא יכול יוסף להתאפק, ויומר, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו, בהתוודע יוסף אליך. תארו לכם, אדם נמצא בבית הלבן, פתאום מוציאים את כל השומרים, משאירים את המרגלים לבד ביחד עם הנשיא, זה יכול להיות דבר כזה? אין מציאות כזו. אומר המדרש תנחומה, אמר רבי שמעון בן גמליאל, לסכנה גדולה ירד יוסף. ברגע שהוא אמר, הוציאו כל איש מעליי, לסכנה גדולה ירד יוסף. מה הסכנה? שאם היה בועט בו אחד מהאחים, היה הורג אותו. ואז מה? יוסף הצדיק היה מת בתור מה? בתור יוסף הצדיק או בתור איזה מלך מצרים? בתור מלך מצרים. איפה היו קוברים אותו? בחלקה של הפרעונים, לא? הוא אחד המלכים. אומר יוסף הצדיק, מוטב שיהרג, אני מוכן למות בתור פרעו, אני מוכן שלא יכירו אותי שאני יוסף, ואם יבעט בי אחד מהאחים אני אמות ויחשבו שאני באמת מלך גוי, והעיקר שמה? העיקר שאני לא יבזה את האחים שלי. תגידו לי, זה דבר שהוא נתפס בשכל? הרי הנקמה, איך כתוב? הנקמה מתוקה מדבש. ואין לך נקמה יותר גדולה, אדם שהיה קטן, השפילו אותו, ציערו אותו, רמסו אותו, פתאום הוא עולה לגדולה, אתה רואה אותו מה? אז יש לו אפשרות לנקום בזה שהיה לו כוח אז, עכשיו אני יש לי כוח יותר ממך. יש לי יוסף הצדיק אפשרות להתעלל בהם לעשות מה שהוא רוצה. יוסף הצדיק בדיוק להפך. מוטב שיהרג ומה? מוטב שיהרג ולא יבייש את האחים שלי. אומרים המפרשים, תראו, אפילו שתקוות חייו של יוסף הצדיק מה הייתה? תקוות חייו הייתה לפגוש את יעקב אבינו אחרי כמה שנים? אחרי 22 שנה. יוסף הצדיק מחכה בחיליון עיניים למה? להיפגש עם אבא שלו. יעקב אבינו מחכה 22 שנה להיפגש עם יוסף. רק כשהוא ראה את העגלות, מה כתוב שם? וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם, חזר לרוח הקודש. יוסף הצדיק אומר, אני מוותר על השמחה שלי, על השמחה של אבא שלי, העיקר שמה? העיקר שהאחים הקדושים לא יתביישו. אבל אלה רדפו אותך, אלה אמרו לך, אתה בעל החלומות, שנאו אותך. יש לך אפשרות עכשיו לא להרוג אותם, יש לך אפשרות קצת להראות להם את נחת זרועך.
חס ושלום. לא חשב על זה יוסף הצדיק. לא חשב על זה ולא שום דבר. אומר יוסף הצדיק, מוטב שאני אהרג. מוטב שאני אגיע לסכנה, העיקר שמה? העיקר שאני לא יבייש את האחים, אפלה ופלה, נורא למתבונן. ככה אומר לנו ארוך חיים הקדוש, ככה הצעד הזה והמחשבה הזו ליוותה את יוסף הצדיק לאורך כל ה-22 שנה שהוא נפרד מאבא שלו. הרי בתוך ה-22 שנה, כמה שנים היה בבור? 12 שנה היה בבור. 10 שנים איפה היה? חלק מהם היה במצרים, חלק מהם היה בבית של פוטיפר. אומר ארוך חיים הקדוש, בישלמה בזמן שהיה יוסף בבור, לא יכל לשלוח פקס לאבא שלו, לא? לא יכל לשלוח לו אימייל, או לשלוח לו איזה שליח או איזה רץ. מצוין. אבל שהיית המלך, דבר ראשון שאתה יושב על כס המלכות, דבר ראשון מה צריך לעשות? לשלוח שליח לאבא שלך, תשלח לו אימייל, תשלח לו שליח, תשלח לו רץ, הרצים יצאו דחופים, לא? תשלח לו מישהו שידבר איתו, אתה יודע שהוא בצער. ויקרא יעקב סמלותיו. וישם קסק במותניו ויתאבל על בנו ימים רבים. ידע את זה יוסף הצדיק. 22 שנה לא שולח לו שליח, לא שולח לו מכתב, לא שולח לו שום דבר. למה? זה הקושיה ששאל האור החיים הקדוש, קושיה מפורסמת. מה התשובה? אומר האחים אמרו ליוסף, לאבא טרוף טורף יוסף, אם אני כותב לו מכתב עכשיו ואני אומר לו שאני מלך במצרים, יקרא יעקב לכל האחים, מה יגיד להם? שיקרתם עליי, אתם רימיתם אותי, יקפיד עליהם, יקלל אותם, אי אפשר לדעת מה יעשה. אומר יוסף הצדיק, אני עדיין ימשיך מה? ימשיך להיות במתח, והאבא גם ימשיך להיות במתח, העיקר שמה? שהשבטים הקדושים לא יתבזו. מי אמר לך שזה עדיף על מצוות כיבוד אב ואם? אנחנו לא שואלים שאלות על יוסף הצדיק, לא? אם יוסף הצדיק עשה ככה, זה היה ראייה שלו. מוטב שהאבא ימשיך להצטער, העיקר שמה? שהאחים הקדושים לא יבואו לידי ביוש. אז אני שואל אתכם, יעקב ידע מה קרה ליוסף? עד יום מותו לא ידע. אומר הפסיקתא בפרשה הבאה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חיה וכו'. ויחי יעקב 17 שנה, מה הכוונה 17 שנה? 17 שנה יעקב היה במצרים, ולא היה איתו יוסף ביחידות אפילו פעם אחת. הדאוד הכתיב, יש פסוק, ויקרבו ימי ישראל למות, לפני שהלך להיפטר יעקב אבינו, מה כתוב אחר כך? ויקרא לבנו ליוסף. מכלל, דעד אשתה, עד עכשיו מה? לא ישב איתו ביחידות. ישב איתו בפורומים, כל מיני אנשים, כן. אבל ביחידות לא ישב איתו. למה? אם היה יושב איתו ביחידות, הוא אומר לו, תשמע, יש לי שאלה, כבר 22 שנה אני מחכה. 25 שנה, 26 שנה, יש לי שאלה. אני שלחתי אותך ללכת לראות את שלום אחיך ואת שלום הצון. איך הגעת להיות מלך במצרים? מה יוסף היה אומר לו? זרקו אותי לבור, העלו אותי, שלחו אותי. יוסף הצדיק לא רצה להוציא שקר מפי. אומר יוסף הצדיק, האבא לא ידע עד יום מותו מה היה הסיבה שהגעתי להיות במצרים. ולכן נמנע מה להיות איתו ביחידות במשך 17 שנה. ויותר מזה, לא רק שהוא נמנע מלשבת ולהיות איתו ביחידות, הוא ויתר גם על התורה שלו. הרי מה היה התורה שלו? מי היה החברותא של יעקב אבינו? יוסף הצדיק. יוסף בן 17 שנה, כי בן זיכונים הוא לא, אחד הפירושים בן זיכונים מה? בר חכים. כל התורה שלמד בבית שם ועבר, למי העביר? העביר אותה ליוסף, ליעקב אבינו. מיעקב ליוסף. עם הבן של יוסף. גם הם, בדיוק, גם הם לא ידעו. גם הם לא ידעו. יוסף הצדיק שתק, לא דיבר מילה אחת. אבל תראה איזה יופי, יש או חברותה או מיטותה, נכון? אדם שיש לו חברותה, להחליף את החברותה זה קשה מאוד. גמרא במסכת בבא מציעא איך כתבה שמה? או חברותה או מיטותה. מה זה? לא ידעו על המכירה, ידעו שזה הם, על המכירה לא ידעו. המכירה לא סיפר יוסף לאיש, לא ידעו, אף אחד לא ידע, כן? למה? כי הוא ידע שחלום שחולמים אותו פעמיים, דיברנו על זה בשיעור הקודם, הוא מתקיים. לכן ואביו שמר את הדבר. אחרי החלום הראשון מה היה? שנאו אותו. זה חולם חלומות בלילה מהערעורים שלו של היום, נכון?
אחרי החלום השני לא כתוב ויוסיפו עוד סנות, ומה כתוב שמה? ויקנאו בו, אמרו החלום הולך להתקיים. המלוך תמלוך עלינו, זה בחלום הראשון אמרו לו, אם השול תמשול בנו, בחלום השני ואביו שמר את הדבר. בכל אופן, נשים לב שיעקב אבינו, החברותא שלו היה יוסף. יש לך הזדמנות עכשיו אחרי 17 שנה לשבת ללמוד עם יעקב אבינו, לא? או חברותא או מיתותא. אומר יוסף הצדיק מה? לצערי אני מוותר על החברותא, העיקר שמה? העיקר שלא יישב איתו ביחידות, והוא ישאל אותי איך הגעת למצרים, ואני אהיה חייב מה להגיד לו? אני חייב להגיד לו שהאחים מכרו אותי, ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף, מכלל דעד אשתא, עד עכשיו מה? לא התקרב אליו. למה? פחד שישאל אותו את השאלה. פלא ופלא. אומר לנו הרמב"ן, זה לא רק עם האחים הקדושים יוסף הצדיק התנהג ככה. כל האורך, הקו של החיים של יוסף, היה בדיוק בצורה הזו. מה? שבא הביתה לעשות מלאכתו, תופסת אותו אשת פוטיפר בבגדו. מה כותבת התורה? ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. יש שאלה פשוטה. שאלה פשוטה. לא משאירים ראיות בזירת האירוע, נכון? על זה שיוסף השאיר ראיות שם, שהשאירו לו ראיות, שלקחו לו את הבגד שלו, נשאר ביד שלה. כמה שנים שילם על זה יוסף הצדיק? 10 ועוד 12 שנים בבית סוהר, נכון? יוסף הצדיק, היא תפסה אותו בבגדו, יוסף הצדיק לא התמאמע אפילו רגע אחד. ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. דבר פשוט היית צריך לעשות. לקחת את הבגד הזה מהיד שלה, למשוך את זה ולצאת בחוץ. הייתה עכשיו, בא פוטיפר, מה עשית לה? לא עשיתי לה כלום. מה, היא אומרת שכך וכך היה? תראה במצלמות, הכל בסדר, מה אתה רוצה? הכל מצוין. זה הבגד שלי, לקחתי את הבגד שלי והלכתי. לא רצית להכיב לה, מה הכוונה? אומר לך הרמב"ן, מפני כבוד אדונתו. מפני הכבוד של מי? מפני הכבוד של אשת פוטיפר שהיה אוכל בבית שלה ויושן בבית שלה. לא רצה להתווכח איתה, השאיר את הבגד ביד שלה ושילם על זה כמה שנים בבית האסורים? 12 שנה. בשביל מה? 12 שנה להיות בבית סוהר? תסחב את זה דקה אחת. מפני כבוד אדונתו, יוסף הצדיק היה לו נימוסים והליכות. יותר מזה, אומר לנו הספורנו, תראו, הרי ידוע שאין מילה אחת בתורה מיותרת, נכון? אין דבר כזה, לא מילה ולא תג ולא אות אחת. ויעזוב בגדו בידה, כתוב, אחרי שהיא תפסה אותו בבגד, ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. אני שואל אתכם, מה זה וינוס? ברח, לאיפה ברח? לבחוץ. אז מה זה המילים ויצא החוצה? יש פה שתי מילים מיותרות, כן? שתי מילים מיותרות. ויעזוב בגדו בידה וינוס, נקודה. לאיפה נס? לא מהזווית הזו לזווית אחרת, זה לא נקרא לנוס. לנוס הכוונה לברוח לגמרי. שואל הספורנו, ויעזוב בגדו בידה וינוס לבחוץ. מה זה המילים ויצא החוצה? אומר לך ספורנו, פירוש נפלא מאוד. ברגע שהיא תפסה את יוסף בבגד, מה עשה יוסף? עזב את הבגד ביד שלה וברח מהחדר כל עוד נפשו בו. כשהגיע לפתח של החדר, ויצא החוצה. איך הלך החוצה? לאט לאט, בהליכה רגילה. ככה אומר הספורנו. למה? כי אם היה יוצא מהחדר בסערה גדולה, היו עוצרים אותו, השומרים, האנשים שם היו שואלים אותו, תגיד, מה קרה? מה יוסף היה אומר? כך וכך עשתה לי, תפסה אותי בבגד וכו', לא רצה לבייש אותה. יוסף הצדיק כשהיה בחדר עצמו ברח כדי לא להיכשל בעבירה, ברח כל עוד נפשו בו. הגיע לפתח של החדר ויעזוב בגדו בידה, מיד אחרי זה מה? ויצא החוצה לאט, לא היה כלום, באמת לא היה שום דבר, מה אתם רוצים? ויצא החוצה. ויצא החוצה. טוב, זה שאלה שאלה מה החוצה, כן? אבל זה אומר לך הספורנו פירוש נפלא. בחוץ, איך הלך? בחוץ הלך בצעדים מדודים. זה יוסף הצדיק. מוטב לו להיהרג, מוטב לו לשמור, לחכות את האהבה שלו, לכבוש את האהבה שלו לאבא 22 שנה. אכפת לו לא ללמוד עם אבא שלו, כואב לו, אבל כדי שלא ישאל אותו. לא לצייר את הגברת שלו, לא לבייש אותה. ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. ואז, ולא יכל יוסף להתאפק, ואומר לכל הניצבים עליו, הוציאו כל איש מעליי, פה יוסף מטיל את הפצצה, מה אומר לאחים? ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, ולא יכלו אחיו לענות אותו, למה? כי נבהלו מפניו. לא יכלו להאמין דבר כזה. ומנסה יוסף לדבר איתם, לשכנע אותם שהוא יוסף, לא מאמינים לו שהוא יוסף.
הראה להם שהוא מעול, הראה להם שהוא מעול, לא האמינו לו. יש גם גויים מעולים. מה אומר להם יוסף? והנה עיניכם הרואות, והנה אחי בנימין, כי פי המדבר עליכם. או, מה זה הכוונה, כי פי המדבר עליכם? בלשון הקודש. מה הכוונה? עד עכשיו יוסף דיבר איתם באיזה שפה? דיבר איתם ערבית. עכשיו, אח שלך, אתה לא יכול לזהות אותו אולי לפי תווי הפנים, נהיה לו זקן וכו' וכו', בסדר. אתה לא יכול לזהות אותו לפי הכל? הרי תביעות עין של כל, יש גם דבר כזה בהלכה. למה לא הכרתם אותו לפי הכל? אלא מה, בשפה אחרת אתה לא יכול לדעת מה הכל של האח שלך. הוא מדבר איתך בשפה לפני שהייתם הולכים לישון, באותו שפה שאתם מדברים בבית, זה הוא יודע. בא יוסף אומר להם, והנה עיניכם הרואות והנה אחי בנימין, כי פי המדבר עליכם, איך מדבר עליכם? בלשון הקודש, את השפה הזו אתם מכירים? אמרו לו, כן, זה אנחנו מכירים. אבל יש הסבירו ככה, מה זה כי פי המדבר עליכם? ודאי שהוא מדבר דרך הפה, מה הכוונה? יש בספר מדרש תלפיות, מדרש תלפיות כותב ככה, יש הבדל במספר השיניים בין יהודי לגוי. יהודי כמה שיניים יש לו? 32. לב, 32. 16 למעלה, 16 למטה. כך כותב מדרש תלפיות. גוי כמה יש לו? 31. מי יודע? 31, 36. צריך להביא איזה רופא שיניים לפה, לא? 31. מי אמר? נתנו לזה רמז. אנחנו אומרים כל יום בתפילה, לא עשה חן לכל גוי ומשפטים, בל. בל ידעו, לא, למד א', 31, נכון? לא, עשה חן לכל גוי, לגוי כמה 31. אבל הוא משפטים, עם ישראל שיש להם חוקים ומשפטים, איך כתוב? משפטי אדוני אמת, צדיקו יחדיו, ומשפטים, עם ישראל שיש להם את המשפטים, בל, כמה זה בל? 32. הנה אתה רואה, גוי יש לו 31, יהודי יש לו 32. רק צריך עיון, מה הדין באדם שהתגייר, כמה שיניים נהיה לו אדם שהתגייר, היה לו עד עכשיו 31, עכשיו הוא התגייר, מה יצא לו איזה שן בינה, יהיה לו 32? בכל אופן, למה היהודי 31, למה היהודי 32 והגוי 31? אז תראו, התורה באיזה אות מתחילה לנו? בית. באיזה אות מסיימת? התורה מתחילה בראשית בית, מסיימת לעיני כל ישראל למד, בית למד, כמה זה ביחד? 32, עם ישראל 32 שיניים. אומות העולם, התורה לא מתחילה אצלהם במילה בראשית. הרי הגמרא במסכת מגילה בדף ת' כותבת שמה שרצו לתרגם את התורה למי? לתלמי המלך. הכניס 70 זקנים ב-70 חדרים. כתבו לי תורת משה רבכם, נכון? במקום לכתוב לו בראשית ברא אלוקים, מה כתבו לו? אלוקים ברא בראשית. למה? אם היה כתוב בראשית ברא אלוקים, מה היו אומרים? יש מישהו חס ושלום שקוראים לו בראשית שהוא חלילה ברא, שזה כפירה. לכן נתן בהם הקדוש ברוך הוא דעה וכולם החליפו, במקום בראשית ברא אלוקים מה כתבו? אלוקים ברא בראשית. אז תראו, לנו כתוב בתורה בראשית ברא אלוקים, התורה מתחילה באות ב' מסיימת 22 שיניים. לגויים התורה מתחילה באיזה אות? אלוקים. הוא אדם הרוג בדרך, ואתה לא יודע אם ההרוג הזה הוא יהודי או גוי. אם הוא יהודי, יש לך מצווה לקבור אותו, נכון? מת מצווה. אם הוא גוי, מה? אין לך מצווה לקבור אותו. מצאת עכשיו מת ברחוב, תקבור אותו או לא תקבור אותו, איך תדע אם הוא יהודי או גוי? אם תבדוק לפי הברית, זה לא אומר שום דבר, אם הוא מעול או לא מעול, יש גם גויים שמה? מעולים. איך תבדוק אותו? אז כתבו הפוסקים, תבדוק אותו לפי השיניים. אם יש לו 32 שיניים, הוא יהודי, כך תקבור אותו. אם יש לו 31 שיניים, הוא גוי, אל תקבור אותו. אמרנו, אם הוא התגייר זה שאלה. יוצא לו שן בינה כנראה. כן? בא יוסף הצדיק, אומר להם, אני יוסף, לא מאמינים לו. מראה להם שהוא מעול מה? גם לא מאמינים לו, גם יש גויים שעושים ברית מילה. בא יוסף אומר, עכשיו אני יכול להוכיח לכם שאני יוסף. והנה עיניכם הרואות והנה אחי בנימין, כי פי המדבר עליכם. תסתכלו לי בתוך הפה, תספרו כמה שיניים יש לי, 32. תספרו בכל מצרים, כמה יש להם? 31, בטוח אני יוסף. לא, בטוח אתה יוסף, אין מה לעשות. אבל היום כתבו הפוסקים שהיום באמת השתנו התוואים. והמספר השיניים הוא לא אינדיקציה בין יהודי לגוי. כן?
בין יהודי לגוי. ככה, אם זה היה דבר כזה היום למעשה, לא היה צריך את הבית דין לגיור בכלל, לא? לכל אותם שבאו מרוסיה. אומר לך, אני יהודי, תביא את הכתובה של אמא שלך, לא צריך. צריך לשים איזה רופא שיניים טוב, יגיד יאללה, זה יהודי, זה גוי, פשוט מאוד. היום השתנו התוואים. זה אומר להם יוסף, כי פי המדבר עליכם, תסתכלו לי בתוך הפה, תספרו לי את השיניים, זו הוכחה הכי גדולה שאני יהודי. אבל נסיים רק בקושייה בולטת מאוד שיש בפרשה. שהאחים הקדושים לאורך כל הדרך, היה להם אפשרות בקלות לדעת שזה יוסף. אתה בא נכנס לחדר של יוסף, אתה לא רואה אותו שהוא יוסף, אתה לא מזהה אותו. אז יצא בלי חתימת זקן, ועכשיו הוא עם חתימת זקן. בסדר, אדם עם הזקן כל כך משתנה, אנשים פוגשים את החברים שלהם מהצבא, לא ראו אותם, אחרי 30 שנה רואה אותו, הוא נהיה עם זקן ארוך, הוא לא מזהה אותו? הם מזהים, כל כך לא זיהו את יוסף. טוב, תגיד, אתה יודע מה, אולי באמת הזקן הוא משנה, היה לו בגדי מלכות, לא שמו לב. אבל יוסף הצדיק למי היה דומה? היה דומה ליעקב אבינו, כי בן זיכונים הוא לא, שהיה זי וכונין שלא דומה למי, ליעקב. אז אתה לא רואה את אבא שלך מולך צעיר, עם זקן שחור, אתה לא רואה שזה אבא שלך? זה דבר שני. דבר שלישי, יוסף היה יפה תואר ויפה מראה, הבן של רחל. אתה לא רואה את יוסף הצדיק שהוא יפה תואר ויפה מראה, יושב לך בין כל האנשים המצריים שהמדרש קורא להם, היו קושים ומכוערים. אתה לא רואה שזה יוסף? תגיד, אתה יודע מה? אולי לא הסתכלו בפניו, חשבו שהוא גוי, אסור להסתכל בפניו של רשע, יכול להיות. אבל נשים לב, חושד אותם למרגלים, נכון? הם מוזמנים ארוחת צהריים איפה? בבית של המלך. אני לא מבין, מרגל מגיע לו ארוחת צהריים בבית הלבן? מגיע לו ארוחת צהריים? ארוחת צהריים. הוא לוקח את הגביע, וישתו וישקרו עמו. דבר נוסף, ויותר מזה, איזה בשר אכלו שמה בבית של יוסף? חלק בית יוסף, זה בית יוסף אמיתי, לא? ככה אומרת הגמרא במסכת חולין דף צדיק א', מה פירוש הפסוק הוא טבוח טבח ואכן? מה זה הוא טבוח טבח ואכן? אומרת הגמרא ששחט יוסף, כן, שחט יוסף את הפרה, מה שהיה שמה, והראה להם את בית השחיטה שהוא פרוע, שבאמת יש שמה שאת הקנה והוושת שחוטים. או מי שרואה במרשה שמה במקום כותב, שנתן להם לשחוט. זה הכוונה הוא טבוח טבח, שהם בעצמם שחטו. מה זה המילה ואכן? זה הוא טבוח טבח, מה זה ואכן? שניקר להם יוסף את גיד הנשה והביא להם את הבהמה. תראו, הנה, אין פה גיד הנשה. לא מבין. כבר שווה להיות מרגל ככה, לא? אתה הולך מקבל ארוחת צהריים בבית הלבן, בשחיטה מעודרת למהדרין, בלי גיד הנשה, הכל ממולח. אתם לא קולטים שזה יוסף? לוקח את הגביע, פתאום הגביע מתחיל לדבר. זה ראובן, זה שמעון. תגיד בקול, רוצים לשמוע מה אתה אומר. הוא שם את הגביע ליד האוזן שלו. זה לוי, זה יהודה. אתם לא תופסים? כל רגע הוא שואל, אביכם הזקן, אביכם הזקן, בנימין, בנימין. צריך לעשות אחד ועוד אחד, זה פשוט ככה. עומדים לידו, והוא אומר להם, אני יוסף, לא מאמינים לו. לא שחס ושלום היה חסר בכישורים, לא שהיה חסר בהבנה, חס ושלום בשבטים הקדושים. יש לפעמים דברים שאדם לא מעוניין להאמין בהם. הוא לא רוצה לראות שהחזון שהוא לא רצה מתגשר. היום אדם מתקשר לשאול על הבדיקת קורונה שהוא עשה. אם הוא חיובי או שלילי, לא? התקליט עונה לו, אומר לו אתה חיובי, הוא מתקשר עוד הפעם לראות אם הוא שמע טוב, לא? אבל לא, אמרו שמעת חיובי, לא, לא, הכל בסדר, שמעת טוב, עוד הפעם הוא מתקשר, מקיש את התעודת זהות שלו, חיובי, מה, באמת אני חיובי? כן, שמעת פעם ראשונה שהוא חיובי, שלילי הוא לא מתקשר פעמיים, לא? זה מה שהוא רוצה לשמוע, חיובי מה? הוא תמע, חיובי? אתה רואה את יוסף עומד מולך, אתה בא שואל, זה יוסף? לא יכול להיות. אני רואה שזה יוסף, אבל לא יכול להיות שזה יוסף. זה היה אח בעל החלומות. זה היה אח שבא, רוצה שכולם ישתחוו לו וכולם מסתובבו סביבו. לא יכול להיות שהוא נהיה עלינו מלך כמו שאמרנו לו. לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח מסרים לאדם. אם האדם מבין, אז הקדוש ברוך הוא עוצר. אם האדם לא מבין, אז מה? הקדוש ברוך הוא שולח לו עוד מסר ועוד מסר. לפעמים הוא יכול להבין, רק הוא לא רוצה להבין. הנה עכשיו נהיה חיסונים. יאללה, הוא בא לציון גואל, לא? כולם שמחים, נהיה חיסונים. איך שנהיה חיסונים, פתאום מגלים לך משהו חדש. לא? אז מה היו חכמים בתקנתם? מוטציה, כל מיני שמות כאלה. קדוש ברוך הוא מדבר איתנו, סגר לנו את הבתי כנסת, והנה שבוע הבא עוד הפעם סוגרים, ועוד הפעם מסכות, ועוד הפעם, לא נגמר. אז נהיה חיסונים, קדוש ברוך הוא מדבר איתנו.
הקדוש ברוך הוא רוצה, דורש מאיתנו משהו. אנחנו מתעלמים ומתעלמים, אז הנה, גם אם הגיע החיסונים שזה צריך לפתור את הבעיה, פתאום נהיה לך משהו חדש. אם הקדוש ברוך הוא מדבר, האדם מה צריך לעשות? להבין מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. מה השם אלוקיך שואל מעמך? ברגע שנפנים מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, לכבד את הבתי כנסת, לשמור על הפה, שומר פיו ולשונו, כבר לא יצטרכו לא חיסונים ולא מוטציות ולא שום דבר. הקדוש ברוך הוא יזכנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.